נציג את פרופסור שרון חסין בר, היא רופאה נוירולוגית בבית חולים שיבא, ושרון, שמחים לשמוע אותך. טוב, שלום לכולם. מישהי אחרת? רוצה לשמוע אותה? יש לך סבא. שומעים אותי? כן. אוקיי, אז שלום לכולם. התפקיד שהוטל עליי הוא לדבר על איך אפשר באמצעות שינויים התנהגותיים למנוע את מחלת פרקינסון. יכול לשנייה. נעשה שוב. אוקיי, אז למדנו שמחלת פרקינסון היא מחלה מולטיפקטוריאלית שנגרמת על ידי מגוון רחב של גורמים אנדוגנים ואקזוגנים. דיברנו על הגורמים הגנטיים האנדוגנים, ויש גם מחקר גדול אפידמיולוגי שהוכיח לנו בעשורים האחרונים שיש תרומה מרובה גם לגורמים שהם לא גנטיים, לגורמים אנדוגנים לא גנטיים, לגורמים סביבתיים רבים באתיולוגיה של מחלת פרקינסון. ועל איזה גורמים מדברים כשמדברים על גורמים סביבתיים או גורמים של הרגלי חיים? מדברים על הרגלים כמו עישון, שימוש בסמים, מה אנשים שותים. סליחה שאני מפריעה, אנחנו לא רואים את... אוקיי. לא מבינה כל כך למה. עכשיו היא חזרה. עכשיו רואים? כן. מתנצלת מאוד. ועכשיו רואים בצורה כזאת? מצוין. אוקיי. אני אמשיך, אני מתנצלת על התקלות. אז מה אנשים אוכלים, שותים, כמה פעילות הם עושים, וגם לאיזה תרופות הם נחשפו במהלך חייהם, במה הם עבדו, איפה הם גרו, ואיזה חשיפות סביבתיות היה להם מהתעשייה ומהחקלאות. זה הדברים שבודקים כשמדברים על הרגלי חיים ועל גורמים סביבתיים במחלת פרקינסון. ואיך הללו יכולים קשורים, להיות קשורים למחלה? הם יכולים להיות קשורים לסיכון למחלה, לקצב ההידרדרות שלה, ולטיפול בה. אנחנו נדבר רק על נושא הסיכון. אז אני אנסה לתאר לכם בדקות שיש לי, איזה גורמים סביבתיים, איזה גורמים סביבתיים ושל הרגלי חיים ידועים ככאלו שמשפיעים על הסיכון למחלה. האם זה אפשרי על ידי שינויים בדברים הללו לשנות את הסיכון האינדיבידואלי והשכיחות הכללית של מחלת פרקינסון? והאם אנחנו מוכנים בעצם לצאת לדרך עם רשימה של המלצות איך לשנות את החיים, איך לשנות את הסביבה, כדי להפחית את הסיכון הכללי למחלת פרקינסון באוכלוסייה, ואת הסיכון האינדיבידואלי של אנשים למחלה. אז איך באמת הסביבה או הרגלים יכולים לגרום למחלה או להגן מפני מחלה? אז יש אפקטים ישירים טוקסיים על תאים, דברים שהוכחו למשל לגבי כותלי חרקים וכותלי עשבים שמשמשים בחקלאות, פסטיסיידס, פסטיצידים. אז הראו את זה, נזק אוקסידטיבי על ידי כאלה שגורם למוות של תאים בכל מיני מודלים מעבדתיים של פרקינסון. אנחנו יכולים לקבל אפקט נוירופרוטקטיבי שמגן מפני מוות של תאים. הדבר הזה הוראה לגבי פלבונואידים, אותם כימיקלים מצמחים שנמצאים בהרבה מאוד מאכלים, פירות, ירקות, תה שאנחנו אוכלים,
והם יש להם אפקטים אנטי-אינפלמטוריים ואפקטים שמשפרים תקשורת בין תאים. ואפשר גם לדבר על הקשר המיוחד בין גורמים מגנים ובין גורמים טוקסיים לבין הפרופיל הגנטי של הבן אדם, שיכול לגרום לו להיות יותר מועד לנזקים או לאפקטים מגנים, כמו למשל בקפאין, שאנשים עם פרופיל מסוים של, של גן של, של תעלה איונית, כן? של תעלה של גלוטמט, פרופיל מסוים גנטי שלה, יכול לתווך את ההשפעה של קפאין כמגן מפני פרקינסון. אז בואו נדבר מהם באמת הממצאים על אותם של אותם גורמים גנטיים או גורמים מגנים או מסכנים למחלת פרקינסון. אז את הללו אנחנו מצאנו בעזרת סדרה גדולה מאוד של מחקרים אפידמיולוגיים, מחקרים שבחלקם תיאוריים ובחלקם אנליטיים, שיש היררכיה בין החוזק, ה-weight of evidence, הכובד המשקל של, של העדויות ש, שנובעות מהמחקרים הללו, המחקרים הפחות עם כובד משקל נמוך יותר, הם הדסקריפטיביים והגבוהים יותר, והגבוהים בעיקר הם המחקרים הלונגיטודינליים, ה-cohort studies. מתוך כל המחקרים הללו, אנחנו מנסים להגיע למסקנה מה הם גורמי הסיכון לפתח פרקינסון, ומה הם הגורמים המגנים. ויש קושי ניכר עם המחקרים האלה, בגלל חוסר עקביות, חוסר התאמה, תוצאות שונות בין מחקרים שונים, ושנעשו בארצות שונות, במודלים שונים, עם כלים אחרים. חלק מהמחקרים היו רטרוספקטיביים, מסתכלים אחורנית, מה הבן אדם זוכר שהוא עשה כשהוא היה בגילאים יותר צעירים, ורק המיעוט היו פרוספקטיביים, ולפעמים גם אין התאמה בין סוגי המחקרים השונים האלה. ויש כל מיני אנליזות שעושים, כשלוקחים צברים אדירים של מחקרים, ואפילו אנליזות על המטה-אנליזות, ובודקים מה בעצם מכל המידע הזאת, איך אפשר לעשות כאן סדר, איך אפשר להגיע למסקנות, מה באמת אמין ומה נכון, ודבר כזה נעשה למשל במחקר כאן אחד שנקרא Umbrella Strategy, שבדקו באמת מטה-אנליזות, שבדקו את הנושא של גורמי סיכון וגורמים מגנים, ושם היו מאות מחקרים שנכללים במטה-אנליזות האלה, שדיברו על ההרגלים שאני מראה לכם כאן, אי אפשר לעבור כמובן על כולם, גם הרגלים, גם חשיפה לגורמים טוקסיים, כל מיני דברים שיש לבן אדם בתזונה שלו, וסאפלמנטס שהוא לוקח, תרופות שאנשים לוקחים, היסטוריה רפואית של אנשים, ואפילו ביומרקרים, כל מיני מדדים ביולוגיים של האנשים במהלך חייהם, כמה הם נמצאו קשורים אחר כך להתפתחות של מחלת פרקינסון. ומתוך המחקר הזה מצאו שהעדות הכי מהימנה הייתה דווקא על עצירות. מי שיש לו עצירות, שהיה לו עצירות במהלך חייו, יש לו יותר סיכון לפתח פרקינסון, ומי שעשה יותר פעילות גופנית, יש לו סיכון יותר נמוך לפתח פרקינסון, ובחוזק קצת יותר נמוך של עדויות, אפשר לראות שחבלת ראש, חרדה או דיכאון וחשיפה לתרופות מסוג חוסמי בטא מעלים את הסיכון לפרקינסון, ואילו אישון, ורמות גבוהות של חומצה אורית בדם, הם מפחיתים את הסיכון למחלת פרקינסון. ודרך נוספת להסתכל על הנושא של גורמי סיכון או גורמים מגנים, הוא להסתכל דווקא על מחקרים לונגיטודינליים, פרוספקטיביים, אותם מחקרים שלוקחים אנשים מנקודת זמן ועוקבים אחריהם קדימה, אוספים לאורך הדרך לפעמים של שנים ארוכות, כל מיני מדדים לגבי ההרגלים שלהם, לגבי החשיפות שלהם, כל הגורמים שהזכרתי קודם, ואחרי הרבה מאוד שנים מסתכלים מי פיתח פרקינסון, והמידע הוא הרבה יותר אמין, יש פחות הטיות, וזה מאוד מתאים למחלה כל כך ארוכה כמו מחלת פרקינסון, שהתקופה הפרודרומלית, כפי שהסביר לכם פרופסור גלעדי, יכולה להיות מאוד ארוכה, וגם המחלה עצמה נמשכת שנים מאוד מאוד ארוכות. ובאמת, במחקר הזה כאן שאני מציגה, אספו את הנתונים מהרבה מאוד מחקרים פרוספקטיביים שהולכים קדימה עם הזמן, שבדקו המון פקטורים שמתוארים כאן בשקופית הזאת, חלקם כבר הזכרתי, ופיצלו אותם לגורמי סיכון שנבחנו עם הרבה מחקרים לונגיטודינליים וכאלה שנחקרו רק עם מחקר יחיד, ואחר כך הסתכלו כמה
מהמחקרים, איזה גורמים היו עליהם מחקרים שהיו קונקורדנטיים, זאת אומרת שהיו בהסכמה גבוהה, הייתה הסכמה גבוהה לגביהם, וכאלה שההסכמה הייתה יותר נמוכה, ובסופו של דבר מצאו גורמים שהם probably protective, וגורמים שהם probably risk factors, וגם גורמים שהם קצת יותר נמוך possibly, אוקיי? הסיכוי שהם באמת גורמי סיכון או גורמים מגנים יותר נמוכים, ואלה היו הממצאים מתוך האנליזה האדירה הזאת, כאשר הגורמים שהם יותר, בצורה יותר אמינה קשורים לפרקינסון, זה חשיפה לתרופות מסוג בטא בלוקרס, וירידה בסיכון באנשים שישנו סיגריות, שותים יותר קפה, לקחו ויטמין E, קיבלו טיפולים בתרופות דווקא בטא-אגוניסטיות, כמו שנותנים באסטמה, והיו חולים במחלת גאוט. וגורמים נוספים שמחמירים את הסיכון, מעלים את הסיכון, היה חשיפה לפסטיסיידס, לכותלי חרקים, עשבים בחקלאות, לחלב ולמוצרי חלב. ירידה בסיכון נמצאה גם כאן, בפעילות גופנית, שתייה של תה וחשיפה לנון-סטרואידל כמו איבופרופן. אז בואו ניכנס טיפה פנימה לתוך המחקרים הללו. אז מה הסיפור הזה של כותלי חרקים ומחלת פרקינסון? אז הרבה מאוד מחקרים, גם רטרוספקטיביים, מחקרי חתך וגם מחקרים פרוספקטיביים, כבר הוכיחו שיש קשר בין חשיפה לכימיקלים האלה שמשלמים בחקלאות למחלת פרקינסון, זה מעלה את הסיכון, ומי שנחשף יותר ויותר שנים, הוא גם יותר בסיכון לפתח מחלת פרקינסון, זה בעיקר נבדק באנשים שעבדו בתחום החקלאות, אבל יש גם עדויות עקיפות, למשל אנשים שנחשפו או שתו יותר מי באר, אנשים ששתו חלב, שגם כן מזוהם מהפסטיסיידס האלה ומוצרי חלב, ואנשים שגרו באזורים חקלאיים או נחשפו יותר או שגרו באזורים חקלאיים או גרו באזורים שהם קרובים לאיפה שריססו, אז הם היו יותר בסיכון, וגם מחקרים שבדקו בדם רמות של שיירים היו יותר גבוהים בפרקינסון. מה לגבי הנושא של עישון? הרבה מאוד מחקרים ראו שדווקא במעשנים יש פחות פרקינסון. מה, זה מוריד את הסיכון? יכול להיות? אז חשבו, אולי זה כי אנשים עם פרקינסון, האישיות הפרקינסונית פחות מעשנת? לא. אבל גם במעשנים פסיביים יש פחות פרקינסון, וככל שישנו יותר, אז יותר מגן, ככל שישנו יותר גם מאוחר, לקראת ההתחלה של הפרקינסון, זה גם היה יותר, זאת אומרת, לקראת נקודת הבדיקה, גם היה יותר מגן, ולא ברור בכלל מה מתווך את הדבר הזה. אז זה לגבי הנושא של עישון. מה לגבי דחק? בשנים האחרונות נמצא שדחק מוגבר, דחק רגשי, גם כן הוא גורם סיכון לפרקינסון, למשל, אנשים שפיתחו PTSD בעקבות טראומה, חבלת ראש במקרה הזה, אנשים שהיו להם adjustment disorder, היו יותר בסיכון, פיתחו יותר פרקינסון במשך השנים, וגם כשבדקו חולי פרקינסון לעומת אנשים בלי פרקינסון, ראו שחולי פרקינסון במהלך חייהם נחשפו ליותר גורמי דחק, ככה שגם דחק הוא מוכח כגורם סיכון. המחקרים של דיאטה ושל גורמים בתוך הדיאטה, סוגי דיאטה, סוגי מאכלים, סאפלמנטס, הרבה מאוד מחקרים נעשו והיו באמת חוסר התאמות ברוב המחקרים, אבל הדבר שעולה הכי הרבה מתוך המחקרים הללו זה מוצרי חלב. מוצרי חלב מעלים חשיפה למוצרי חלב, חלב ומוצריו מעלים את הסיכון לפרקינסון, בכל מיני מחקרים, זה יכול להיות מתווך על ידי באמת אותה חשיפה לפסטיסיידס, וזה יכול להיות גם מתווך על ידי כך שחלב, מוצרי חלב מורידים רמות יורט. יש גם מחקרים על דיאטות נוספות שיכולות להיות קצת פרוטקטיביות, קפה כמו שאמרתי ומשקאות עם קפאין מפחיתים סיכון לפרקינסון וככה גם תה. מה לגבי פעילות גופנית? כולנו מחכים לשמוע מה הסיפור של פעילות גופנית, אז פעילות גופנית זה דבר טוב, אנחנו יודעים את זה, הרבה מאוד מחלות, הסיכון שלהם יורד עם אנשים שמבצעים פעילות חיים, גם הרבה לפני המחלה, וגם הדבר הזה נמצא בהרבה מאוד סוגים של מחקרים במחלת פרקינסון, וגם בריוויים, אפשר להגיד באופן ודאי שפעילות גופנית בעצימות בינונית עד גבוהה, אחר כך
שכשעושים אותה במיד או שנים יותר מאוחרות של החיים, מפחיתה את הסיכון לפתח מחלת פרקינסון. ובמעבדה באמת ניסו להבין בכל מיני מודלים חיה של פרקינסון, במחרסמים ובחיות אחרות, איך זה מתווך ההשפעה של הפעילות הגופנית שהחיית מעבדה עושה, כנורופרוטקשן, כמשהו שמעט את המחלה, אז מצאו הרבה מאוד גרמים שיכולים להיות קשורים לכך, ואני לצערי לא אוכל להיכנס לזה כרגע. ומבחינת מחקרים קליניים, רציתי רק לציין כמה מחקרים לונגיטודינליים מרשימים ביותר, למשל אותו מחקר של ה-NIH שנעשה, שבו עקבו אחרי אנשים למעלה מ-200 אלף איש מ-96 ל-2006, ואספו נתונים לגבי פעילות גופנית בכל אחד מהעשורים של החיים, וראו שאנשים שעשו פעילות גופנית בעצימות בינונית עד גבוהה, בשנות ה-30 לחייהם, וגם אנשים שעשו את הפעילות הזאת במיוחד בעשר שנים לפני שנעשתה הבדיקה לתוצאים, היה להם סיכון מופחת משמעותית לפתח מחלת פרקינסון, ומי שעשה יותר פעילות גופנית, יותר קונסיסטנטית, בתדירות יותר גבוהה, זה יכול היה להגיע לירידה ב-40% בסיכון לעומת אנשים שהיו לא פעילים. ואם אנחנו נסתכל על מחקרים נוספים, גם כן בעשרות אלפי אנשים, מאות אלפי אנשים, אנשים שעשו יותר ספורט בקולג' פיתחו פחות פרקינסון עשרות שנים לאחר מכן, ותוצאות דומות במחקרים נוספים. אז זהו, סקרנו את הגורמים האלה של הרגלי חיים ושל גורמים סביבתיים. האם אנחנו מוכנים באמת לתת המלצות עכשיו? מה לעשות כדי להפחית את הסיכון ברמה האינדיבידואלית או אולי ברמה הגלובלית? מה אפשר לעשות? אז כן, אפשר להעז ולהגיד שכדאי במהלך החיים, בוודאי החיים הבוגרים, להעלות את הפעילות הגופנית. זה חשוב, כדאי להיות עם פחות דחק, לא לקחת בטו בלוקרס, לקחת נון סטרוידלס כשצריך בצורה יותר ליברלית, כן, אפשר בקלות לטפל באסטמה, אולי זה מפחיד את הסיכון לפרקינסון, לשתות קפה, דיאטה ים תיכונית, אולי דיאטה עשירת פורינים כדי להוריד להעלות את החומצה האורית, להפחית במוצרי חלב, להוסיף בוויטמינים E ו-D, זה גם דברים שאפשר לעשות, ומבחינה סביבתית להפחית בשימוש, להגביל בשימוש בפסטיסיידס. ומה לגבי התעמלות? איזה התעמלות? איזה פעילות גופנית? מה לעשות? הרי המחקרים היו כל כך שונים. אולי לקחת את ההמלצות של האמריקן הארט אסושיישן הכלליים של 150 דקות בשבוע? לא בטוח שזה מה שצריך, יכול להיות שצריך משהו יותר עצמתי. אין עדיין גיידליינס. אבל ברור שכדאי להעלות את הפעילות הגופנית, וזה לא עולה לנו שום דבר, וזה לא מסוכן, והתופעות הנלוות הן הפחתה גם במחלות אחרות, אז למה לא? בכל אופן, אבל אם אנחנו כבר אומרים לאנשים להתגייס ולעשות יותר ויותר, ובעצימות גבוהה ושעות ארוכות בשבוע, מתי להתחיל את זה? באיזה גיל? האם בכלל לפני שמתחיל פרודרומה? האם כדאי להגיד למי לעשות את זה? אנשים שבסיכון, קרובי משפחה, נשאי מוטציות? האם חולה שהוא כבר בפרודרום, האם פעילות גופנית תוכל למנוע את הפרוגרשן למחלה מלאה? אז הנה, בואו נראה את הבחורצ'י כזה שהוא בן 47, אשכנזי, עובד בהייטק, מעולם לא ישן, לא אוהב לשתות קפה, קצת שמנמן, לחוץ מאוד מאוד, לא כל כך אוהב לזוז, וגר כמובן בכפר. והבן אדם הזה יש לו יותר לחץ דם, הוא מדפל בקרבדילול, יש לו גם מחלת גאוט, והוא כמובן לוקח טיפול באלופרינול להוריד את החומצה האורית, והוא מאוד מוטרד, כי לאבא שלו וגם לאח של אבא שלו הייתה פרקינסון, ואולי גם לא יש. הלך לנורולוג שאמר, אבל אתה בסדר גמור. הלך למומחה להפרעות תנועה שלקח אנמנזה יותר עמוקה. יש לו היפוסמיה, יש לו RBD, הוא עייף, וגם הוא לא כל כך מטלטל את היד בהליכה. אז בעצם לבחורצ'י כזה יש כנראה מחלה פרודרומלית. מה הוא עוד יכול לעשות? האם אפשר למנוע את התפתחות של מחלת פרקינסון? אז כן, אנחנו יכולים להמליץ לו, הוא יכול כנראה, אולי באיזושהי צורה, אנחנו יכולים להמליץ, האם זה יעזור, אנחנו עוד לא כל כך יודעים, שיוריד את הדחק, אולי אם הוא לא כל כך מאושר בעבודה, שיעבור לעבודה אחרת, שיעלה את הפעילות גופנית, יותר ממה שהוא עושה, זה בטוח, אני לא יודעת בדיוק מה,
להפסיק את הטיפול בבטא בלוקר ולעבור לתרופה אחרת, להוסיף ויטמינים, לשנות את הדיאטה, לשתות קפה, למה לא? זה טוב. אולי לעבור לכפר, במילא הוא לא כל כך, לעיר, הוא במילא לא כל כך מרוצה בכפר, להפסיק את הטיפול בגאוט, כן, בהשגחה גם את זה אפשר לעשות, שלא יפסיק לעשן. אוקיי, אז אנחנו יודעים משהו, אבל אנחנו באמת, חסר לנו עדיין הרבה מידע על גורמים נוספים, אנחנו צריכים דאטה סטס יותר גדולים, עם קונסורציה גלובליים, אנחנו צריכים להבין שיש אסטרוגניות ברקע הגנטי של פרקינסון, יש שילובים של גנטיקה ושל גורמים סביבתיים, לא רק אחד, ואנחנו צריכים לעשות יותר מחקרים פרוספקטיביים, וגם חלקם התערבותיים, לראות איך משפיע שינויים, איך משפיעים שינויים בהרגלים, על הסיכון לפתח מחלת פרקינסון, מחקרים פרוספקטיביים. ואז אני מקווה שבאמת יהיה לנו הרבה יותר מידע, evidence-based, שעליו אנחנו נוכל לבסס את ההמלצות שלנו, איך לשנות את הרגלי החיים, איך לשפר את, את הסביבה, כדי להפחית את הסיכון למחלת פרקינסון. תודה.